שאלה 10, שאלת גיאומטריה. נתונים לנו ארבעה מעגלים אשר משיקים זה לזה כמתואר בשרטוט, ומרכזי מעגליהם A, B, C, D מחוברים בקווים המודגשים. שואלים מה מהבאים נכון בהכרח. אז קודם כל אנחנו מבינים שיש לנו פה קווים שעוברים בצורה ישרה, ועכשיו נראה מה עוד אנחנו יכולים להבין. אז קו שמגיע מהמרכז להיקף המעגל, איך הוא נקרא? רדיוס. אז נסמן את הרדיוסים של A כ-X, את הרדיוסים של B כ-Y, את הרדיוסים של C כ-Z, ואת הרדיוסים של D כ-W. למה אני עושה את זה? כי מדברים איתי על גדלים, ואני יודע שהדברים האלה שווים אחד לשני. ועכשיו אני רוצה לראות איך בעצם הצלעות מתנהגות. כשאני אחבר את, A, את X ו-Y, אני מקבל בעצם את A, B, וכן הלאה וכן הלאה. אז בואו נראה בעצם מה יוצא. שואלים מה נכון בהכרח. BC מקביל ל-AD. אין לי, אני לא מרגיש לפחות כרגע שיש לי מספיק נתונים. אם אני אצליח לפסול את שלוש התשובות האחרות, אז כנראה שזו תהיה התשובה הנכונה. בואו נמשיך. AB, AB שווה X ועוד Y, ועוד CD, CD שווה Z ועוד W. אוקיי, זה A, B ועוד C, D שווה ל-B, C. B, C זה Y ועוד Z ועוד A, D. A, D זה X ועוד W. עכשיו, בגלל שאנחנו יודעים שבחיבור לא משנה הסדר, אז X ועוד Y ועוד Z ועוד W שווה ל-X ועוד Y ועוד Z ועוד W, ולכן תשובה 2 נכונה. שתי אפשרויות האחרות, זה תלוי בגודל, או שהן בהכרח לא נכונות, אז אני אפילו לא צריך להציב. ולכן תשובה 2 היא התשובה הנכונה בכל מקרה.